מה, אתה ככה מתקשר לאנשים ככה שצילמו שם? אני הרגשתי שכאילו הוא בכה, אתה לאט לאט לא מסוגל לנשום. מראה קשה, אני... פשוט נורא מה שקורה כאן, אני פעם ראשונה עובר דבר כזה. אנשים באו לפה בלילה ועשו מדורה על הלוויתן, לא להאמין. אני זוכר שממש עמדתי מולו וביקשתי ממנו סליחה. במשך העבודה הייתי עם שידור חי בפייסבוק. לא חשבת שתהיה קברן אי פעם? אני לא רוצה להיות כזאת פסימית, אבל כאילו המוות אורב לנו בפרידה.